איך משתלב לכם השילוב הזה של עדן בן זקן וקריסטינה אגילרה? משתלב מצוין. בתור בינה מלאכותית או על אמת? לא, לא, אמיתי. על אמת. על אמת? זה לגמרי על אמת, כי הן הולכות להופיע יחד. ולשיר יחד דואט, לשיר heart, heart, אוקיי? לא כמו שזה. השיר הזה בעצם היה שיר האודישן של עדן בן זקן. נכון. האודישן המוכר. בית פקטור. שקל. גדול. בדיוק. אז הן הולכות לבצע את זה על הבמה בעשירי באוגוסט, בלייב פארק, בראשון לציון, מי שעדיין לא רכש כרטיסים, חייבים ללכת לראות את זה. בודדים. אני חושבת שזה מאוד מפתיע, ועדן בן זקן מאוד התרגשה. בצדק. היא אמרה שהיא מאוד מתרגשת מהשיתוף הפעולה הזה עם באמת אחת הזמרות הגדולות. ממש. מבחינתה. ו... גם קריסטינה אמרה שהיא סופר מתרגשת. יהיה מרגש, אני מחכה לראות את זה. זה באמת יהיה, וואי, זה צריך ללכת לראות את זה, תשמעי, זה חשוב. את צריכה לדרג לך לדברים החשובים ביותר. אני גם בכלל בעד שמגיע אומן בינלאומי, למה לא לתת מקום גם לחיבורים עם אומנים ישראלים? נכון. זה מחבר גם אותנו. אבל קריסטינה הולכת להופיע פה, או היא באה רק לזה? לא, היא מגיעה להופעה. יש לה הופעה שלה שלמה. יש לה הופעה בלייב פארק. את כבר ברינג וברינג, סגרתי לך. בטח. כן. יחד דואט, יהיה מעניין, ללא ספק. באמת יפה. לגמרי.